מה קורה חברים? אז עצרנו רגע בצומת כפר, צומת יד מרדכי לראות קצת שמאל קיצוני, אמרו לנו שיש פה, לא, אין פה הרבה. זה נראה לך כמו שמאל קיצוני? אחי, אני לא מדבר אליך בכלל, אתה סתם, הוא מה, הוא מי... הוא מסוגל להקשיב לאנשים, זאת הבעיה שלכם. הוא מי שלום עכשיו, שלום עכשיו לתנועה של פעם, כן, אלה עם הקסטות, שנות ה-80, לא רלוונטי. הנה בא עוד אחד. אז בואו נראה. פשוט אני באתי להראות את לחבר'ה שלנו את השלטים. והנה אתם רואים, יש פה אזרח מודאג שבא עם דגל ישראל, שהוא לא מעוניין כנראה לראות שיש פה חבר'ה שהם יותר דואגים לאנשים בעזה מאשר לחיילי צה"ל. אין שום ספק שיש פה ליקוי מאורות בערכים של במקום לגנות את החמאס שמשתמש בילדים כמגן אנושי, הם בוחרים לעמוד בעד, לעמוד ולחזק את החמאס. והנה יש לנו פה אזרח טוב, אזרח נפלא. איך קוראים לך? קוראים לי שמעון. ורק אנחנו הימניים נפתור את הבעיה עם השמאלנים. אני רוצה לשאול שאלה. אני רוצה לשאול שאלה, עמיד. אם ערבי יחזיק שלט, שעל השלט כתוב לשחרר את הגופות של אורן שאול והדר גולדין. כן. האם הפלסטינאים ייתנו לו להמשיך לחיות? לא ייתנו. אם הערבי יחזיק דגל ישראל, הפלסטינאים ייתנו לו להמשיך לחיות? לא, לא ייתנו. אם הערבי יגיד שישראל היא מדינה חוקית, ייתנו לו לחיות? לא, לא ייתנו. כי יגידו שהוא משתף פעולה. נכון. לא יאמן, באמת מוזר. ושמאלנים הם משתף פעולה. בוא נעשה עוד סיבוב. אגב, אבל כמו שאתם רואים, אין פה הרבה. כנראה שהם הבינו שהחמאס, ארגון טרור שמשתמש בילדים כמגן אנושי, ורוצח את האנשים שלו, אז אולי לא שווה להגן עליו. זה סוג של ליקוי מאורות מביך, אבל אתם רואים, אין הרבה אנשים, שלושה. יש לנו יותר חבר'ה טובים שבאו מתגלים, עזבו את העבודה, באו. ארבעה אולי, הנה, ותראו איזה יופי, התושבים של שדרות באו להניף פה דגלי ישראל ו... ולהביא אותם במקום. הנה, יש לו בחור ישו כזה, הוא משלום עכשיו. מה קורה, חביבי? מה קורה, גבר, הכל בסדר? מה אתה חושב על הרמטכ"ל? על הרמטכ"ל? מה אתה חושב על הרמטכ"ל? כן, אני חושב שהוא בסדר, אני יודע. אוקיי, ומה אתה חושב על הרמטכ"ל שלא לשקם את עזה? אני חושב שלא הורגים מספיק אנשים... אתה יודע שהרמטכ"ל מציע לשקם את עזה? אנשים ש... אנחנו באותה עמדה של הרמטכ"ל. שמתקרבים לגדר, ואני חושב שצריך להרוג הרבה יותר אנשים שמתקרבים לגדר, אבל מעבר לזה הכל בסדר. אגב, מי שלא זוכר... חביבי, אל תיגע בזה, זה שלי. זה שיריב אופנהיימר הרס. הם היו פעם תנועה, והיום זה ארגון דה-לגיטימציה עם שני אנשים, עם זקן וזה. לך יש את אם תרצו על החולצה ואתה מדבר על ארגוני שלך. זהו, אז חברים, אז כמו שאתם רואים, שניים של פעם, הארגון של פעם, שלום עכשיו, עוד שלושה זוהים שם. חבר'ה, ביד מרדכי, הכל טוב, הכל טוב. כולם בעד ישראל, כולם בעד חיילי צה"ל, כולם אוהבים את המדינה. כולנו אוהבים את ארץ ישראל. נכון, כל הכבוד. ופה ושם איזה קצת שמאל קיצוני הזוי. חבל, נכון, שהשמאל הקיצוני בישראל מקבל מיליונים ממשלות זרות, ולכן יש להם כוח. אין להם שום כוח למעט הכספים של הגויים, אבל לא נורא, גם זה יעבור. אז שיהיה לכולם שבת שלום. אנחנו קופצים עכשיו לעוד איזה נקודה ששמענו שגם שם יש קצת שמאל קיצוני, נבדוק, ואם כן, נשדר. יאללה, ביי חברים, אוהבים.